שבת שלום לכולם, אנחנו מתקרבים לסיומו של ספר בראשית. ברוך השם, בסייעתא דשמיא, סוף טוב והכל טוב. אחים מתאחדים, יעקב אבינו פוגש את בנו העובד יוסף. עכשיו נשאלת השאלה מה יעשו. האם יגורו עכשיו במצרים? או אולי יישארו בארץ ישראל, כי במצרים זה לא פשוט כל כך לגור. אמנם יש לנו בן מאוד חשוב, מאוד יקר, מאוד מצליח, שהוא בעצם המשביר של כל ארץ מצרים, ואפשר איתו להגיע להרבה דברים, אבל מאידך גיסא צריך לדאוג לרוחניות. יש רוחניות בעם ישראל. זה נקודה שצריך לחשוב עליה, כאשר מחפשים מקום לגור, כאשר מחפשים מקום לשלוח את הילדים ללמוד תורה, את הבנים, את הבנות. יעקב אבינו סומך על יהודה. יהודה מגלה אחריות. והיגש אליו יהודה ואמר, בי אדוני, אומר בזושה, בי אדוני, בי, השם שלי. יש יוד קי, וו קי, בחווה. בי אדוני. ואומר, אומרת לנו התורה, ועד יהודה שלח לפניו לאורות גושנה, מובא במדרש שני דעות. דעה אחת, לדאוג בית. צריך לדאוג לבית. איפה יעקב אבינו הסבא יגור, סבא קדישה? איפה יהיו הילדים? איפה יגור הילדים? איפה ישלחו את הילדים ללימודים? ויש מאן דאמר אחד שאומר את יהודה שלח לפניו לאורות גושנה, הוא בנה לו בית מדרש. הולכים למקום בלתי נודע, צריך להקים בית מדרש. זה רואה סתירה. דעה אחת אומרת, צריכים לדאוג כל הגשמיות לבית. דעה שנייה אומרת, צריך בית מדרש, צריך ללמוד. להקים מקום של לימוד תורה, ישיבות, תלמודי תורה, כוללים, סתירה. אחד דעה אומרת, קודם כל צריך לדאוג לבית. הרי הגמרא אומרת במסכת סוטה, דף ממדלד, שאדם חכם קודם מוציא פרנסה, בונה בית, אחר כך מתחתן. או שיש לזה סימן, דף ממדלד. דרוש, דרוש מהשבר. או ממדלד מחפשים דירה. ומחפשים דולרים. הקדוש ברוך הוא מוריד את עם ישראל למצרים. צריך לדאוג גם לבית וגם לבית מדרש. והאמת היא, שמעתי פעם רעיון מזה רב אחד בפתח תקווה. כתוב, שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. וכי יכול להיות שאדם יושב כל הזמן בבית השם? אלא אדם צריך להפוך את ביתו לבית השם, ללמוד תורה, לדבר דברים חיוביים, דברי קדושה, דברי טהרה. ואם כך אנחנו מבינים שאת יהודה שלח לפניו לאורות גושנה, מה שיעקב אבינו שולח את יהודה, הוא אינו שולח אותו להקים דווקא בית, או דווקא להקים בית מדרש. האמת בפשטות ודאי שככה. צריך להקים בית לגור, צריך בית לגור. בית נורמלי, וצריך גם בית מדרש ללמוד תורה. מעולם לא פסקה ישיבה מאבותינו. אברהם לימד תורה, יצחק לימד תורה, יעקב אבינו לימד תורה, כולם לימדו תורה. אבל יש כאן עוד הוראה. גם שאתה יורד לגלות, וגם שאתה לא נמצא בגלות, אתה נמצא בארץ ישראל ובכל מקום אחר בעולם, הבית שלך הוא צריך להיות בית של קדושה. הגמרא מביאה במסכת מגילה בית גדול. מה זה נקרא בית גדול? אומרת שם הגמרא, בית גדול זה בית שמלמדים בו, שיש בו תורה ותפילה. בית גדול זה בית שיש בו חסד, מצוות.
זה נקרא בית גדול. בית גדול זה לא הבית הגשמי, זה הבית הרוחני, הוא בית גדול ברוחניות שבו. יש לאדם בית ענק, אין בו שום ערכים, שום דבר. מי מסתכל על הבית הזה? עוברים ליד הבית הזה, אומרים, פשש, זה בית יפה. יש בית קטן של חסד, של תורה, של אהבת הבריות. כולם נכנסים, יוצאים, בית קטנצ'יק. כל כך הרבה מצוות. אין סתירה. בית צריך. ארבע קירות צריך. צריך מיטה, צריך כיסא, צריך שולחן, צריך מכונית. אבל צריך קדושה. הרב צבי יהודה זכר צדיק לברכה היה מביא את הגמרא בערכין, כמדומני דף י' ד', ששם מובא בונים בחול ואחר כך מקדישים. בונים את ארץ ישראל ואחר כך מקדישים. אבל צריך לבוא גם הקדושה. צריך לבוא ההתגדל והתקדש. ולכן את יהודה שלח לפניו להורות גושנה, דווקא את יהודה שהוא מגלה את שם השם בעולם, שכל המהות שלו זה קידוש השם. אותו הוא שולח לארץ מצרים, לגושנה, להקים בית, אבל שהבית יהיה בית של קדושה. להקים בית ולהקים בית מדרש. וזה צריך ללמד אותנו. אנחנו צריכים לגור במקום שיש תורה. ואנחנו צריכים להפוך את הבית שלנו שיהיה בית של תורה. שיהיה שבת שלום לכולם ונחת. נחת מהילדים. שבת שלום. שיטת הסימנים, השיטה שתהפוך את הלימוד שלך לבלתי נשכח. מופץ חינם, להזמנות ותרומות תתקשרו עכשיו 052-5994-724. ועכשיו חדש, יצא לאור שיטת הסימנים למסכת יומא.